חברים, כאן גיימר ג'י גיימינג, וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. זה לא מקסימום ולא ברול סטארס, זה פיפא 22 סוג של. אז נתחיל במשחק הראשון. טוב חברים, התחלנו את המשחק הראשון שלנו בסרטון, וב-B חוטפים כפי שלמדתי, וב-A בועטים, וב-C מרימים. דור חטף לי, אני לא מאמין. בינתיים יכול להיות שהם יעשו גול. או שיט. ואני אשכרה הצלחתי לחטוף לו, אבל זה יצא. אני לא מאמין. הוא מסר אליו, סבבה. ננסה, קשה לחטוף במשחק הזה. עד שיוצא טעות ואז אתה מקבל את הכדור. או הצלחתי לחטוף. בוא נרים לו. לא, בוא נחכה. חבל שאין פה מהירות שאי אפשר לעשות. מה שקרה לא עוקף אותי. מה? פאול. או, אדום, הוא קיבל אדום. יופי, זה טוב. לאן אני בא? בוא נרים. אני מקווה שזה היה טוב. יופי, זה היה טוב. ואני בא. לא, זה היה גבוה מדי. אני לא מאמין. הנה, בוא נראה איך זה היה. רואים חברים, זה היה גבוה מדי. ויופי. לא הייתי צריך לעשות. אוקיי. אם הוא עובר אותי אני בשוק. יופי. בוא נרים לו. פליז שהוא לא שם גליץ', פליז. יופי. איזה גול? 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 רגע. בוא נראה. לא היה גול. למה חשבתי שגול? אני לא מאמין, עד שחשבתי. הנה, תרים לו. יופי. לא, הוא הצליח לחטוף איכשהו. אחלה נגחה הוא עשה. לא. היה נראה לי נבדל. נרים לו. אוקיי, פליז לא גליץ'. יופי, עברנו. אבל אותו לא הצלח. איזה גול חברים. 1-0 לנו. ג'י סוף סוף. גול ראשון במשחק ראשון. אשכרה. ועכשיו ננסה לשים את הגול השני. שהם לא יצליחו לעשות לנו מהפך. צריך כמה שיותר מהר לעצור אותה. יופי, לא גול. בואו נעשה C. יופי. לא. חברים, הם אשכרה הצליחו להפתיע לנו נראה לי בדקה 45. בואו נראה. כן, דקה 45. עד שהצלחנו להפתיע. אוי, לא, צריך לעשות. הנה, הערכה. אוי, לא, אני לא אוהב הערכות. בואו נמסור לו. ונרים. לא, איך הוא הצליח לחטוף את זה? אני לא מאמין. אבל החזרנו את הכדור בחזרה. לא, הם אשכרה החטאנו. אנחנו אשכרה החטאנו. זה היה די ברור שנחתי, כי היינו יותר מדי בצד. כי הייתי צריך להרים, אבל בסדר. בוא נרים לו. לא, אם זה היה גול, זה היה גול בין היפים. נו. דקה 64 עוד מעט. הנה עכשיו 64.
אני אשכרה עוקף אותו, אתם רואים? חבל שאין פה מהירות, זה היה יותר מגניב. איך הצלחנו לעבור אותו? מה? למי צהוב? בוא נראה. הם קיבלו צהוב. בוא נבעט. לא, נרים זה יותר טוב. לא, אני נראה לי בועט. אוקיי, לא הייתי צריך לבעוט, כי זה היה ברור רק אתה יכול להיות. מה? טוב, בוא נחטוף פה. חוץ שלנו. יופי, זה הרמה טובה. לא משנה, תשכחו ממה שאמרתי. זה היה גרוע, רמה די גרוע, אבל אפשר להגיד. מה? איך הוא הצליח להחזיר את הכדור? אני לא מאמין. אבל אנחנו מובילים. רק שהם לא יגרמו עכשיו לגול. יופי, זה היה טוב. שוער מלך. בוא נרים. ועכשיו נמסור לו. נקווה לו עוד גול שהם. טוב, כנראה ניצחנו. וואי, הוא פצוע, אבל בסדר. האם ננצח? כן. טוב חברים, נעשה משחק שני, אז אני אחזור אליכם שנתחיל את המשחק השני בסרטון. טוב, התחלנו במשחק השני, ובינתיים אנחנו טובים, אפשר להגיד. אנחנו השחורים, לא להתבלבל שאנחנו הצהובים. איך הם הסבירו את זה? טוב, אנחנו לא כאלה טובים, אבל בסדר, אפשר להגיד. או שכן. אמן גול. לא היה טוב. באתי בשוער. הצלחנו לחטוף לו. בוא נרים. לא, היית צריך יותר חזק. רק לא גול שני. פליז לא גול שני. יש. הם לא הצליחו להפקיע את הגול השני. עכשיו. יואו, איזה שליחה טובה. אם השוער לא היה יוצא, זה היה יכול להיות שיהיה גול. לא. טעות שלי, חברים, זה טעות שלי. אני לא מאמין שהם עשו את זה, אבל זה היה טעות שלי, חברים. בטעות מסרתי, אני לא מאמין. בסדר, יש לנו עוד הרבה זמן בשביל לשים גולים. ובוא נרים. לא. מה אני עושה? הייתי צריך לחכות. ואז לבעוט, כאילו למסור, נראה לי יש שם עוד שחקן. וואי, זה היה טוב. לא חשבתי, סתם לחצתי עלי. איזה בעיטה, לא חשבתי שזה יעזור. מחצית. בוא נעשה את המשחק. את המחצית השנייה. למה אני עושה את זה? טוב, זה הגיע אליו כמו שרציתי.
ועכשיו הוא יחטוף לי בטח. הייתי צריך לבוא מהצד. אוקיי, החזרנו את הכדור. בוא נרים לו. מה? לא, בטעות כיוונתי הצידה, אני לא מאמין. הופה, חזר הכדור אלינו. וגול! 2-1 לנו. 2-1 להם. ולפחות הצלחנו להפגיע במחצית השנייה. כי בראשונה לא הצלחנו להפגיע גול בכלל. יופי, גדול. בוא נחטוף לו. הצלחנו לחטוף. בוא נעיף. מה? לא רוצה פאול. בלי זדור. צהוב. קיבל צהוב אשכרה, אני לא מאמין. בוא נרים. הכי חזק. יופי. אוקיי. זה לא הלך אלינו. הכדור לא אלינו. והצלחנו לחטוף. יופי. אם לא היינו מרימים, כנראה הוא היה חוטף לנו. ואז בטח היה להם התקפה. פליז גול. יואו! אשכרה עשינו. אשכרה. הכדור חזר אליו. איזה מצחיק זה. לא, למה הרמתי חזק מדי? דקה 87. יכול להיות שנצטרך לעשות את המשחק מההתחלה אם לא נפגיע. וגם אם יהיה תיקו נראה לי. לא, הם ניצחו. אני לא מאמין. בוא נעשה את המשחק נגדם. זה המשחק האחרון שיהיה לנו בסרטון, חברים. אז בינתיים מי שלא לחץ על הסאב, תנו סאב ולייק ופעמון, כי זה עוזר לי מאוד, אבל אתם לא מבינים כמה. אז בינתיים יכול להיות שהם יעשו גול עכשיו. לא בטוח. יופי, הם לא עשו. אבל כן, יש להם קרן. אני הולך אחורה. יופי. לא. למה עשיתי את זה? יופי, הכדור חזר אלינו. ויותר שהשחקן. אין לי שמץ. לא, הוא ניסה לבעוט אבל לא יצא לו טוב. האם יהיה פה גול? וגול חברים! 1-0 לנו. ג'י. במשחק הזה אנחנו ממש טובים. מאוד אבל. לפחות אנחנו מובילים להם ויש להם סיכוי לעשות מהפך. הוא הרים. למה אני לא סייס? לא. יש. לא גול. בוא נרים. לא, יש, הגענו. יש פה שחקן, אם נרים לו ונחזיר לו. לא, הוא הצליח לקחת את זה אשכרה. והאם יהיה פה גול?
והאם יהיה פה גול? מחצית אבל. טוב חברים, נחזור במחצית השנייה. אני אחזור. והתחלנו במחצית השנייה חברים. אז בואו, יופי, בינתיים לקחנו. ועוד פעם לקחנו את הכדור. פליז הוא לא חוטף. מה? תפסיקו לעשות לי פאולים. בסוף הם יפצעו אותי. פליז לא נפצענו. יופי, לא כל כך. יואו. היינו צריכים נראה לי לכוון לצד שני. הצלחנו לעבור אותם. איך זה לא חטף לו? נלחצתי על בי. בוא נעשה לו גליץ'. הופה. כמו שהם עושים לי, אני אעשה להם. יופי, אין פאול. ונרים. פשי, איזה שליחה. לא! עדיין לא נגמרה התקפה. יש לנו עוד סיכוי להפתיע. לא. חשבתי שאני כבר עם הכדור ולחצתי עלי ואז זה עשה לי גליץ', אבל מזל שזה לא פגע בשחקן. אם זה היה פוגע זה היה יכול להיות פאול. יופי. למה לא המשכתי? למה מסרתי אבל? פליז לא גול. לא! יופי. בוא נעיף מפה את הכדור. יופי. עכשיו אליו. איך הוא לא הצליח לקחת את הכדור? השחקן הזה שהיה לידינו. פה. למי אבל בסדר. כמה פאולים הם עושים לי במשחק הזה? בוא נכוון לפה ולבד. יואו, לא. וואי, הסרטון כבר ארוך תכף. כשהמשחק הזה נגמר, אז אני עוצר את הסרטון. טוב חברים, ניצחנו במשחק האחרון. תנו כל מי שלא נתן סאב, שייתן עכשיו, ויאללה ביי.